טוב, חלק 2. ארי זוז. זה הנגלה הראשונה. איזה שנייה? זה הנגלה הראשונה. איזה שנייה? מהמחבת זה הנגלה הראשונה. ארי, תביא לי מים. תביא לי מים. עכשיו נתחיל לנגלה שנייה. אני רוצה לפתוח מים אבל. נו, אבל אז תביא לי. לפני שאני אעביר את הצלחת עם הפנסקים לשולחן. גם אני רוצה מים. תמלא לי עוד. לא, אבל אני רוצה גם מים. אז קודם תשתה ואז תביא לי עוד. רגע, תשתה. אוי. נשרף. כן, יודעת. אם נשים את זה כך. אז בגלל זה נשרף, כי זה היה על 9. זה היה על 9. מה? זה היה על 9. זה היה על 9. אני יודעת. אם זה נשרף, אז צריך להוריד מעלות. זה קטן לי. זה קטן לי. ועכשיו הנגלה שנייה מוכנה. זה חם? כן. הפנקוק חמים. אוי, ארי, תרים את הפנקק, נפל. אבל הוא חם. לא נורא. אני ארים אותו. אני שמה עוד שמן. רק שתדעו, נגמר נוטלה. כן. וואו. תביא לי נייר. למה? זה נשפך? לא. תביא. להרים. וואו. זה גדולה. נכון. זה קטנה. אבל איך זה הפנקוק גדולה? לא, די! למה שחפת אותי? אני עכשיו עושה פה איפה עוד? כאלה גדולים. אופיר, הוא גומר לכולם. ארי, אל תאכל יותר, זהו. ניר, אל תציקי. אפשר. ארי, די. אתה לא מקשיב? אופיר, הוא אכל והחזיר. יופי. איפה אמא? אמא? נירי הלכה להוציא את פונץ'. היא גם גדולה.
ונסיים אני לא כל יכולה הפנקקים ונחזור. סיימתי את כל הבלילה. את כל הפנקקים. ועכשיו אנחנו תואמים, נכון אריקי? גם עם את זה שוקולד אנחנו לבן. רואים. כי אין עוד תרע. לי יש פנקק. לי יש פנקק. תראה להם. וואו. בוא תתקרב. אני תקרב, אוקיי. יא. יש פה טעים. אני לא רוצה את הכי שרוף. שמים שוקולד לבן. הכי שרוף. שוקולד לבן? כן. ולהטפל אותו ולהטפל של- אותו. ככה להטפל אותו. שף קונדיטור. נראה לי ככה קוראים לזה. עכשיו מורחים. עכשיו. לא היה רחוק יותר. למה אתה צועק? אמא, גם את רוצה את וארי זה? מוכן? אמא, גם את אני רוצה? יכולה? ארי 3. ארי מוכן? אני ארי לא רוצה שוקולד לבן, אני אוכלת דבש. 3. אני רוצה ככה. אוקיי, 3, 4. השוקולד לא כל כך טעים. כן, אוקיי. ימי. אמא, את רוצה דבש? של מי זה? מה?